כל הציבור הקדוש והמופלא, אנחנו ממשיכים פה בהדרכה שלנו את הספר הנפלא, המאמר הנפלא של בעל הלשם, מצאתו אמונה. אז אומר הרב שעם ישראל היו צריכים להתחזק באמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא, כן, אחרי כל הניסים שעוד שהוא עושה עמם. והוא מסיים בסוף, זה הפסקה לפני שאנחנו נתחיל עכשיו, וזה עצמא די לכל צורך העניין דהיתרותא דלתתא, להמשיך ולהעמיד עליהם את הגילוי דאור הנשיאי שהוא הנהיר ודעתיק הקדיש התמיד. כלומר, שבשביל להמשיך את ההערה הנצחית שהשם עושה איתנו, לא כפי מעשינו, אלא בחסד עצום, ברחמים גדולים, הרבה מעבר למה שכביכול מגיע לנו, אלא ממש בחסד גמור, אבל צריך התערות הדלתתא, אומר הרב, עצם ביטחון בהשם, שיעשה איתך כאלה ניסים ונפלאות, שהוא כבר עושה איתך, אז תבטח בו, אתה רואה שהוא אוהב אותך, עושה איתך, אז תבטח בו שהוא ימשיך את האור הזה. תבטח בו וזה ילך. כי זה הרבה יותר חזק לבטוח בקדוש ברוך הוא שהוא כל כך אוהב אותך גם כשאתה נראה על הפנים. כן, בדיוק. כי אז הביטחון בקדוש ברוך הוא יותר גדול מאשר כשאתה גם צדיק. ביטחון עצמי. זהו, זה ביטחון עצמי. זה... בקדוש ברוך הוא, תבטחו בי באמת, לא בכם ובי. כן. ואז אתה, על סמך זה שאתה בוטח בעצמך, אתה בוטח בי, לא. גם שאתה נראה מטה שערי טומאה, גם שכאילו כל ישראל שישראל עובדי עבודה זרה, אלו ואלו. יפה, אומר הרב, וזהו גם כן, כן, אתם רואים, וזהו גם כן עניין מה שציווה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו עליו השלום בתחילת שליחותו, שלך מקודם לישראל ואחר כך אל פרעה, כמו שנאמר, לך ואספת את זקני ישראל ואמרת עליהם חולי ושמעו לקולך ובטא אתה זקני ישראל מלך מצרים ואמרתם אליו. ולכאורה למה הצורך ללכת לישראל בתחילה? וגם לבסוף הרי לא נכנסו הזקנים לפרעה כלל, כמו שכתוב שם, ואחר בא משה ואהרון, כי הזקנים נשמטו אחד אחד, כמו שכתב שם רש"י. וכן הוא הצורך להבין מהו עניין ויכוח הקדוש ברוך הוא עם משה, שהקדוש ברוך הוא אמר, ושמעו לקוליך. ומשה אמר, והם לא יאמינו לי. מה נפקא מינה, אם יאמינו בתחילה או לא יאמינו. וגם לבסוף, הרי נתקיימו דברי שניהם, כי שם בשמות נאמר, ויאמנה, וישמעו, וכדו וישתחוו. אבל אחר כך, כאשר תכבד עליהם עבודה, נאמר, וידבר משה כן העם אל בני ישראל, וידבר משה כן אל בני ישראל, ולא שמעו אל משה, מקוצר רוח. ומעבודה קשה. אז גם הקדוש ברוך הוא כביכול צדק, וגם משה רבנו כביכול צדק. וגם צריך להבין תשובת משה לקדוש ברוך הוא שאמר לו בפרשת וירא, הן בני ישראל לא שמעו אליי, ואיך ישמעני פרעה ואני ערל על שפתיים. הלא הקדוש ברוך הוא בעצמו אמר לו, ואני ידעתי כי לא ייתן אתכם לצרים להלוך ולא ביד חזקה, שלחתי את ידי וכיתי את מצרים בכל נפלאותה אשר יעשה בקרבו, אחר כן ישלח אתכם. כן? אז הקדוש ברוך הוא מראש אומר לך שהוא יכביד את לב פרעה. אז מה אתה מקשה על זה קושיה? כן? שאלות עצומות. רבן אומר שתקופת תום הראשונות זה לא היה מרצון. אחר כך... זה כמו שאדם רוצה להתאבד. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לו מראש, אני אכביד את ליבו. אתה עושה מקוד... נכון. כן. אתה עושה מקוד... לא כתוב את זה. רק אחרי השלושה, נכון? השלושה... לא, אבל לפני ראש כבר הקדוש ברוך הוא אומר את זה למשה. רק לעתיד, לא על השלושה הראשונה. כן, טוב, אומר הרב, אמנם הנה מה שמעו משה רבנו עליו ושלום ובני ישראל לא שמעו אליו ואיך ישמעני פרעה, הכוונה היא על פי מה שמעו במחילתא, בו, בפסוק והיה לכם למשמרת, לא שמעו אל משה שהיה קשה ביניהם לפרוש מעבודה זרה. וואי וואי, זעזע. אמרו בשמות רבה כי הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו עליו ושלום. כן. כל זמן שישראל עובדים לעבודה זרה, לא יגאלו. וזהו שמע משה בני ישראל לא שמעו אליי, לפרוש מעבודה זרה. ואיך ישמע אני פרעה? כלומר, הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת, בשביל שאנחנו נוכל להיגאל, אז אנחנו צריכים להתערות עוד לטאטה, להתנקות מעבודה זרה. אבל הם לא שומעים אליי, אז איך ישמע אליי פרעה? הגאולה לא יכולה להמשיך, אנחנו, יש לנו פה איזה משהו תקוע, בג, כן? אומר הרב, אך עיקר העניין בזה הוא, כי הגם שאמרנו שאור הנשיא שהוא הנהירו דעתיק הקדישה, הנה הוא עומד לעיר על ישראל שלא על פי המעשים כלל, אלא הוא מקו שדרחמנה, הוא מסוד ברית אבות. אמנם הנה שהתקיים אורו על ישראל בקביעות, ולא יסור מהם לעולם, הנה זה לא היה אפשר להיות אלא רק על ידי התערותא דלתתא דווקא. כן, כמו שהוא בער בהתחלה שכל הבריאה היא מהותה שאנחנו נקנה את הטוב מכוחנו. וגם כי לעתיד לבוא שהוא מעט ביאת המשיח ועלה, הנה התקיים אורו על ישראל תמיד. וביאת משיח היא בטוחה לבוא בעת בו זמנו, אפילו בדור שכולו חייב.
אך זהו רק אחר שעברו כל הדעת גלויות, ובצירוף התורה שבידינו, גם אחר בו יום השם הגדול והנורא שעליו נאמר, ומי מחלקל את יום בואו וכו', והשם מצרוף ומטרף קצף וזיקק אותם כזהב וכו', וכל המורות הללו בצירוף התורה עומד בישראל מיום שנדע עד אז, הנה הם יספיקו כל די הצורך להתערות הדלתת המוכרחת, כמו שבאנו בספר, איך? הקדמות השערים שערי שער בה. אבל בעת גאולת מצרים, כפי שהוא אומר, לעתיד לבוא, זה מובן למה יהיה בעצם גאולה נצחית כאור תמידי, כיוון שכבר עם ישראל יעברו זיכוך אחר זיכוך, איסורים אחר איסורים, והרבה תורה והרבה התחזקות, אז האור יוכל להיות תמידי. אבל בעת גאולת מצרים, שהייתה עדיין גם קודם מתן תורה, ועם כל זה, הנה נתגלה עליהם, אני רוד עתיק הקדיש על העיר עליהם, למעלה מן התאו ולמעלה מן המידה. והיה כל זה מסוד ברית אבות. כדי שיתקיים עליהם האור הגדול הזה תמיד, שעודי התערות על דת הדווקא כנזכר, היה הצורך שישימו את כל ליבם ונפשם להשם, ויחזקו את עצמם באמונה והביטחון שיעשה מהם ניסים ונפלאות תמיד. וזה היה מספיק להמשיך ולהמיד עליהם את האור הגדול הזה לעולם. זה משהו מדהים מה שאומר פה. ואם רק היינו מתחזקים בביטחון בהשם, ביטחון בהשם שהוא אוהב אותנו, ועושה ניסים ונפלאות כי אנחנו הבנים שלו, בני בכורי ישראל. היינו, זהו, היה גאולה נצחית, טיק טק. שלושה ימים, יוצאים ממצרים, בית מקדש לעתיד לבוא, נצח. וזה היה מספיק להמשיך ולהעמיד עליהם את האור הגדול הזה לעולם, ולכך נצטווה משה רבינו עליו השלום שילך מתחילה לישראל, כדי שזכות האמונה תסבב עליהם כל הטוב הזה על ידי התערות הדלתתה. וזהו שאמר לו הקדוש ברוך הוא, לך, ואספת את זקני ישראל, ואמרת להם, יכולו ושמעו לקולך, כי על ידי האמנה שהם יאמינו, וכמו שכתוב על אברהם, ואמין השם יחשבו צדקה, שהם יאמינו שאני בא ואני גואל אותם. אגם שזה לא מסתבר עם החישובים ועם המצב הרוחני וכולי, לא, השם גואל אותנו. באמונה הזאת בעצמו היה כדאי להמשיך להם כל האור הנשיא דעתיק הקדישה. תשמעו מה הוא אומר פה. אם אנחנו אומרים אנחנו לא ראויים, זה בעצמו גורם שאנחנו לא ראויים. אנחנו אומרים אנחנו ראויים, למה? כי השם רוצה, לא מצידנו, מצד אהבת השם אותנו. זה בעצמו כבר מספיק להמשיך להם את כל האורות העצומים והגאולה השלמה, זה פלא פלאות. רק לכוחו יתברך. אנחנו תולים את הכל בקדוש ברוך הוא, אז זה עתיק הקדישה. כן. ובעצם אנחנו חוזרים למקור. אתה תולה את זה רק בו ולא בך, אתה בעצם מתחבר למקום הכי גבוה. לגמרי. וכן אמרו במחילתא בפרשת בשלח, שלא נגאלו ישראל ממצרים, אלא בשכר האמנה שנאמר, ויאמן העם, כך אומר המדרש. וכן אין הגלויות מתכנסות, אלא בשכר המנה. וכן בתנחומה, בשמות רבה, כן, המדרש מעריך שזכות האמונה היא הכוח שלנו להיגאל. וזהו העניין, כי מה שנצטבו בפסח מצרים, וככה תאכלו אותו ומותניכם חגורים, נעליכם ברגליכם ומקליכם בידיכם וחלטים אותו בחיפזון. כי האמנה והכנה, אשר יכינו עצמם לזה, הוא עצמו יסבב את הגאולה עליהם. ועל ידי האמונה שבתחילה, שנאמר, וימן העם וישמעו, זכו לכל הניסים במצרים, וכן על ידי האמונה וההכנה שעשו באכילת הפסח כנזכר, זכו להגאולה. כי כפי מה שהאדם משים ביטחונו לקדוש ברוך הוא, כך ממשיך כנגד זה השפע מלמעלה. זה היסוד פה. זה היסוד. כן? ככל, אם אדם אומר, מה, איזה מסוכן לעלות להר הבית, איזה פחד, איזה טילים, איזה זה, הוא מסיר את ביטחונו מהקדוש ברוך הוא, הוא אומר זה התגרות, הוא מסיר מעליו את השגחת הקדוש ברוך הוא. אתה חושב שאני קטן. בדברים האלה. אבל אם הוא אומר, מה זאת אומרת? השם איתנו, השם אהב אותנו, השם משגיח עלינו, אתם לא רואים את הנסים שהם עושה איתנו בכל החיים, בפרט, בעשרות של מכונות. וזה חשוב, אולי צריך לכתוב את זה בעיתון יתד וכאלה, להביא את המיימר הזה, שאנשים ילמדו את התורה הקדושה כפי האמת שלה. בוא נגייס כסף בעיתון, בצייט. וזהו, כי אחר כך, אשר נאמר, ולא שמעו אל משה מקוצר עבודה קשה, נפחד משה, ואמר, אם בני ישראל לא שמעו אליו, איך ישמע אני פרעה? ורצונו לומר, הרי מתחילה אמרת לי ושמעו לקולך, שזה יהיה סיבה להגאולה. אם כן, הרי אתה, שעדי קושי השבוד, אינם מקבלים את הנחומים ולא נכנסו הדברים בליבם, הרי בטלה הסיבה מעתה. כלומר, משה בנו לא סתם חושש, הוא חושש כאומר, הם לא בוטחים בך, אז אין את האופציה הרוחנית להביא להם גאולה. וזהו שנאמר אחר כך ודבר השם משה ואל אהרון ויצווה מבני ישראל, והכוונה היא כי היה ציווי שהלכו שניהם לדבר על ליבם
לחזק אותם בכל אפשרי שיקבו אל השם, ויאמינו שיגאל אותם על כל פנים. בן זוהר הקדוש וכו'. הרי לנו מכל זה כי האמונה והביטחון, העיקר הסיבה דכל הגאולה. מדהים, מדהים, מדהים. כן, עיקר הגאולה זה בעצם בכוח האמנה באהבת השם. נחטוף עוד קצת. זה המקום. נכון. זה פה מה שנמצא. מנה וליבי שם כל הימים. אנחנו באות י' א', הנה, אם היו להם האמונה והביטחון כראוי, אז היו זוכים שהתקיים עליהם הנהירו דעתיק הקדישה לעולם, והיו מתתקנים והולכים מעילוי לעילוי עד אין קץ. וכן היה מתתקן העולם כולו על ידם, והיה נעשה מאז כל התיקון כולו כמו לעתיד לבוא. כלומר, בעצם אם בעת יציאת מצרים, שראינו איך הקדוש הוא עושה איתנו ניסים ונפלאות, ראינו את הפלאות האלו, היינו בוטחים בהשם, הנה השם גילה את אהבתו העצומה עלינו, הוא אוהב אותנו, הוא שמח בנו, אנחנו בניו אהוביו, זה היה ממשיך את הגאולה השלמה. אבל מה קרה? ישר עם ישראל במצרים, בעוד, כן, על שפת הים, נחלקו לארבע כיתות, בלגן, אחר כך במדבר, כן, וינסו אותי זה 10 פעמים. חוסר האמונה, חוסר הביטחון בהשם, זה השורש לכל הקלקולים, זה משהו. מה הביא לרעיון? אמנם היו תמיד מסופקים, זה מה שאומר עכשיו, אמנם היו תמיד מסופקים ולא האמינו בעצמם שהם כדאיים לזה. שימו לב, זה כל כך עמוק. שלא תמיד הם חושבים את זה לעצמם. בדיוק, ולא האמינו בעצמם שהם כדאיים לזה, להתנהג בהנהגת האור הנשיאי לעולם, שהוא למעלה מן המידה, אלא היו תמיד בפחד. שמה התנהג... שתי דקות. אלא היו תמיד בפחד, שמה התנהג הקדש אנחנו עמהם על פי מעשיהם, ומי יכול לעמוד בדין? ואילו שהיו רק בפחד לבד ולא היו באים בתלונה, אז זה לא היה פגם כל כך. כי הראה שמה יגרום אחרת כבר התירו פרושים את הדבר. לא עמדו נגד זה כמה זה קייקשות, עירים קדישים מקדושי להם. כן, אז זה באמת מדרגה גבוהה לבטוח בהשם באופן עליון. אבל לפחות אתה תתלונן. אחרי הם באו בתלונה וניסיון, כמו שכתוב, על ריב בני ישראל והנסותם את אדוני למור, יש לנו בקרבנו עם עין. והגם כי הרי... ראו את כל הניסים נגלים לעיניהם, אך הספק היה אם זה יישאר עמהם לעולם או לא. וזה שאמרו בקרבנו שבתוכם משהו מיוחד עמהם. לכן כוונת הכתוב בפרשת כי תשא, ילכנה אדוני בקרבנו, וניתן לו בקשתו. אתה אדוני בקרב העם הזה, וזה היה ספקותם אם כי אני ראו דעתי כאשר אורו למעלה מן הטבע ולמעלה מן המידה ובתוכם ממש, בעיקר מציאותם ועצמותם גופה, והרי יישאר עמהם לעולם כי הם תלויים רק עליו, וכן היה באמת, פרשת יתרו, כתוב, ועשה אתכם כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי, ואיתם לי סגולה עם כל העמים. כי ישראל היו תמיד מסופקים בזה, כמו שהתברר עוד למטה, בזאת השם יתברך. כן, אז אנחנו רואים, הוא חוזר על זה, שיכנס לנו עמוק עמוק לתוך הלב, להבין את הדבר הזה, שהכל, הכל תלוי באמונה. מכאן באמת, באמת נבין כמה עמוק הקלקול של הטענה של התגרות באומות. באמת, זה, צריך להבין, זה עומק שורש כל הקלקולים, זה חוסר האמונה. זה השורש של כל הנפילות שלנו, שאנחנו לא מאמינים שהקדוש ברוך הוא איתנו, ושהוא אוהב אותנו, והוא שמח בנו, והוא גואל אותנו, והוא רק מחכה שאנחנו נרוץ בתוך השביל האדום שהוא הכין לנו, כן? ואנחנו צריכים קצת לבטוח בהשם, קצת מסירות נפש, לדעת שהשם איתנו, לקפוץ למים, הקדוש ברוך הוא יפתח לנו את כל השערים, יראו עינינו וישמח ליבנו בבניין בית קודשנו, וכן ירצוננו מאמין.